ונחזור לפה. שזה עכשיו הטורניר החשוב במרכאות. וגם לא במרכאות. 23 דולר כבר מובטחים, ובאונטיז לקחתי כבר 22 דולר פה. לא יודע. קיפלתי די מהר, אבל לא, אולי זה לא טוב. נחשוב על זה בהמשך. אבל אני כבר אמרתי שאני מרגיש שמי שלא מצליח הוא בבעיה. כשיש לך בנקרול של מיליון שקל, סבבה. על... זה יותר עניין על האם אתה מרגיש שזה בזבוז של הזמן שלך, ופחות עניין של האם אתה מצליח לשמור על ריכוז. תעשה צ'ק, באמת, שילמתי לך. אתה לא יכול בלב את הספוט הזה הרבה עכשיו אחרי ששילמתי לך. תעשה צ'ק. תעשה צ'ק. תעשה צ'ק. הוא טוב. The one baby. The good old one big blind. I'm my worst enemy. הצליח למצוא פה קיפול, למצוא פה רייז. מוצא פולד. לא רע. לא רע. פשוט לי די מוזר כשאני מחזיק את החמישיות. אבל יש לנו איזי צ'קבק פה. דינג דינג, דינג דינג, דינג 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 דינג. heavy value אנחנו הולכים לנסות לקחת פה. עם הסטרייט שלנו. לא קיבלנו עולין מהיר, זה טוב. האם נקבל עולין איתי? גם לא. יופי. יופי. עכשיו אני מכסה את my worst enemy, שזה ממש לא רע. ספוט מעניין, האם אני אמור ללכת פה על זה עם עולין? ספוט מעניין. כמה אתה משוגע. פוטנציאלית מאוד. אז אני רק אשלם. ננסה להגיע לשאודאון, ה-SI יכול להיות טוב. עכשיו אם יש לו קינג מלכה, אנחנו לא טובים עליו יותר. תעשה צ'ק בק. אוי אוי אוי, טוב, לפחות הוא. לפחות הוא לא לקח לו את הבאונטי. טוב, זה ליד מוזר. בוא נריץ את הפלאשטור נגד הפלאשטור, I guess. כמעט לא יכולים להיות לזוגות פה, אס 4 וקינג 4. ליד פולד. טוב. We'll take that too. לא. קבל קצת אייס קוורג'. למה לא? גם דוס קוורג'. גם לא רע. שלם ונקבל טילטן בטרן. אוקיי, גם לא רע. מה הולך רגע פה לפני שאנחנו מחליטים מה עושים שם בטרן? צריכים להימנע מארבע. וזה קורה, הכפלה פה. בסוף הרשמה. אני אומר, ארבע ביג. נראה לי שאני שלם. עכשיו זה ריבר רע. חשובה מאוד. אני אשכרה מכסה חצי שולחן אם הוא עושה צ'ק. ואני... Yeah, הוא עושה צ'ק. Let's go! זה ויתור! קדימה. עולים ל-25 ביג.
מכסים אותו ויש לו 19 ביג על היער. זה על הראש. יופי של קופה. טוב, נתן לי לצאת מהכלא, I guess. או לא לצאת מהכלא, נתן לי פשוט להגיע לריבר בזול יותר. יש לו סקינג, אבל יש לו גם, לא נראה לי שיש, אוי, זה ספוט מוזר. טוב, אני לא אדחוף, אין סיכוי. איי, איי, איי. לא דמיינתי שג'יוט לא דוחף עליי, כאילו. אבל נייס, לא גרם לי לעמוד בהחלטה קשה. בוא נראה כאן, מהו הפליפ הזה? פליפ, פלופ, פליפ, פלאפ, פלופ. נשאר פליפ עד הריבר, 50% בדיוק לריבר, איזה נדיר לראות את זה. חצי מהקלפים שלו, חצי שלי. מה קורה? שלו. בסדר. We will re-enter. מלכה 7, הוא היה בסיטאוז, אז דחפתי. כאן יותר מפליפ, 64%. אוכס. אוכס. מלכה 7, מלכה 7. לא עוד 8, לא. בוז שמוז. Good luck. גן אס, משלם לעולין שלנו עם 9-6 לב. רק אס או חמש שהם לא לב. זה לא קורה, ג'י ג'י מהיר. אולין שולם בהייפר 5, אס 10 נגד, מלכה 9, הולד. פור אוטר לריבר, 90%. Let's go, קופה חשובה. התלבטתי בין פריבט לכל פה ממש, אני כל כך לא בטוח בנושא. האם המסה אפגה ידחוף עלינו? דוחף, אל תהיה עם אסים וואן טיים, קופה עצומה. אס קווין נגד קינג עם 45 ביג באמצע. הולד, שש, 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 שחור. כן! איזה קופה! איזה קופה! גם 25 דולר באונטי, גם מכסים את השולחן. אולי אנחנו בטופ 10 של הטורניר כרגע. Let's go. Deep run looming. וואו. מקום 9, 116 האחרונים. איכשהו, הצ'יפ לידר קיבל להיות עם עמדה עליי עכשיו. איזה שריפה. אל תדחוף, אסטוניה. אל תדחוף. כן. פולד מהיר. בלי ספייד 28 דולר הולכים אלינו. לא מאמין, לא מאמין. בסדר, יש לנו סיידפוט. ספוט כואב, קלות. יאללה, האם זה פליפ?
פליפ גדול על 20 דולר באונטי ולהיות עם 40 ביג. 56%. 63%. קמון, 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 3. Let's go, let's go! איזה קופה חשובה. קדימות, כמו שאומרים. זה כיף שמישהו דוחף עליך את כל צ'יפיו דרוינג דד. נייס. טוב, פה שוב שישיות. מין רייז. יכול לעשות פה סט מיין לבאונטי נראה לי. אם הוא דוחף, אז זה ספוט מוזר. יאללה, נעשה סט מיין לבאונטי נראה לי. נמציא מובז. אשכרה אוברפר. איזה שריפה, איזה שריפה, אני כזה ניט. לא יודע מה עושים פה. אשכרה. איזה ספוט. ספוט שגרם לי לקפל זוג ביד במקום אחר. איזה ספוט חולני. אם נגיד הוא גם היה משלם ל-90 דולר באונטי, זה היה עוזר לי. איזה ספוט קשה. אוי ובוי, הייתי במיוט בכל הריצה הטובה הזאת, אוי ובוי. איזה שריפה. כל ההיילייטס הלכו. כל ההיילייטס הלכו. בסדר חברים, תדמיינו, תדמיינו כמה צרחתי ושאגתי בזמן המיוט. יופי של ריצה פה, אנחנו מצ'פלדים את הטורניר. מה עם הסנאפבט הזה? כך. כך אחינו. כן. חמישים אחרונים בדיוק. מקפל.
האם האירי משלם? לא. מראה אס ומקפל אותו. No problem, no problem. אנחנו נשלם. 5, טוב לי. טוב לי 5. נשלם עוד פעם נראה לי. ונקבל. אין מה לנו, אין לנו מה לחפש שם יותר. אין לנו מה לחפש שם יותר. אם יש פה one outer של מלכה לאננייב, ויש לו one outer, וואו, הוא עובר להיות הצ'יפ של לידר של הטורניר. מה קורה אצלנו? עכשיו אנחנו צריכים קינג או חמש, five outer. צ'וצ'ום, צ'וצ'ום, צ'וצ'ום. זה לא קורה, ג'י, ג'י. אופן ג'אם, סנאפ, ריג'אם, יש $110 באונטי על השולחן. אסקינג, עשיריות. וואו, איזה קינג. האם הוא בקאמבק חייו? כן. PNV פוקר, N8. חדתי. טוב, בוא נראה. האם יש איזושהי יד בביג שאנחנו צריכים לנצח? יש 5 סוט, אחלה יד. לא אחלה של פלופ, אבל 0 מ-3 כנראה נגד אננייב, ואלא אם כן הוא יעשה צ'ק ויצא 7. האם היה יוצא 7? לא, לא היה יוצא שום דבר מעניין. הוא עדיין 30 אחרונים? קצב הדחות הואט, אפשר לומר. וואו, אסים על צ'יות. וואו, איזה קופה עצומה, 77, ביג. וואו, וואו. ג'י ג'י ו-87 דולר. PNV פוקר עם $180 באונטים. איכשהו מישהו אי פעם ידיח אותו, אבל הוא נראה בדרכו הבטוחה לפיינל כרגע. שזה ריג'ם. נראה לי שזה ריג'ם. זה לא כזה ספוט שאני רוצה להחביא מלכות. אוקיי, האולין עבר שם. כן, זה לא ספוט שאני רוצה להחביא מלכות. יאללה, בהצלחה. סנאפ פולדים מהירים. אננייב לא שילם עדיין. קדימה, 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 קדימה. עושה רייזים יותר מדי ידיים, והוא הצ'יפ לידר, נראה לי שאני דוחף עליו. No snap, there is a snap, זה לא טוב. ספיידים? ראנר ראנר ספייד. אוקיי, קינג. קינג. טוב, ג'י ג'י פה, לא ניכנס לכסף, אז כרגע אנחנו רק בשלושה שולחנות. וגם פה אנחנו באולין, אז אולי נהיה בשני שולחנות עוד שנייה. אולין די מרובע. קווין 5, רביעיות אס ג'ק, קינג. פשוט קינג. אך, דרוינג דד. ואני מכסה אותו, אז קינג עדיין ייתן לי משהו, אבל זה ירוק, אז זה לא קינג. אז כן, אנחנו בשני טורנירים. זה, כמו שאמרתי עליו. ו... הייפר 5. אוי, איזו דחיפה מבאסת. ארבע, אני מקפל את זה נראה לי. כן, נראה לי שזה יהיה פולד, הוא ממש ניט. אני אצלם אותו, ואז אני אצלם... וואו, שולם מבחוץ. ואני אצלם את הסטטיסטיקות שלו. מה יש לך? ג'קים? קינג קווין. נייס פולד. נייס פולד. אל תביאו יהלום יד, בני בליעל. אל תעשו לנו את זה. וואו, מלכה בריבר ומודע מדי. כדי שזה יהיה משתלם. קורס. חשוב. חשוב. קדימה. זה לא משמעותי מבחינתי. אבל עדיין אני אצלם את זה. ואז נדחוף. בהצלחה לנו. קופה גדולה. PNV לא צפוי לקפל לנו הרבה, ואנחנו צופים לשלוט. 70% בערך. בספוט. להיות עם קאמבנק, להיות שלישיים בצ'יפים.
קופה גדולה. ויש במקביל עוד עולין. ונראה אם הוא ישלם מהר. האם יש הדחה וגם אנחנו עושים מניג'ם של 10 דולר, זה נחמד. PNV משלם. מס מלכה, וואו, פליפ ענק. Come on, Jack. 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 Come on. Let's go! Let's go! 35, ביג. קדימה, וגם עשינו את הקפיצה, 83 דולר. Let's go. הייתה הדחה בשולחן השני. מראה עשיריות, מראה שישיות. יו! איזה מזל! קינג עם ג'ק עם אס 10. וואו! רויאל פלאש דרו. קוואדס. האם 10 טילטן? ודאבל נוקאוט? לא. קוואדס לוקח. קינג עם מפסיד לאס 10, אז האם יש פה בכלל הדחה? כן, יש. אנחנו 19 אחרונים. ויש עוד עולין פה. אס קווין נגד זוג 4, אס קווין מכפיל, הזוג 4 נשאר עם 0.4 ביג. 5 יהיה מבאס, כי לא תהיה הדחה בכלל. אני לא יודע אם יש הדחה האמת, כן? יש הדחה אחת, רק אס 9 מודח. אבל שניהם נשארים סופר דופר קצרים. אז 5 אוף, וואו, זה כיפסי נורא. האם ג'ק 10 ודאבל נוקאוט? יואו, איזה אס רפה! האם זה 10? לא. זוגות לאס 5, זוגות לאס 2, האס 5 לא מודח כי הוא חיסה אותו. מה קורה אצלנו? כן יש הדחה, איגניטיס מודח ואנחנו 17 אחרונים, עוד אחד להיות חצי גמר. עדיף שה... שמאל יאמר מאשר הביג. הביג חוזר, אני מקפל. יופי. עכשיו, סייז קטן. זה לא מה שמרגיש לפלאש חזק. לסייז לא כל כך טוב לפלאש חזק, אתה לא יכול להגיע לאולין בריבר. הספוט מבאס, כי נגיד קינג קווין אמור קצת להירגע לעבור לצ'ק. אס 3 עושה סטרייט, כמה כבר 3 אם יש לו? אין לו כל כך זוג 3 ב-VP 16 פה נראה לי, הוא היה מקפל. גודנס. 40% קופה. לא יודע אם אני יכול לקפל, יכול להיות שאני עובר value בסייזים האלה. כן, נראה לי שאני חייב לשלם, כי אני יכול לנצח קינג קווין, קווין ג'ק סוט. מקווה שאין לו צבע. Oh my god, let's go! איזה קופה חשובה. איזה קופה חשובה. תן הימור. יש לו פלאש, ג'י ג'י, 59 דולר באונטי של JMH, הולך אליו. יש לנו עולין אס דמה, אס ארבע אוף. האם אנחנו 14 אחרונים? 8 ג'ק לצ'ופ, 4 לטייק איט. יש מצב שזה 8? מצב שזה צ'ופ. וואו, זה 8. מקביל עולין גם בשולחן השני. אס 8 נגד 10, 9. קינג 10 או 9 יביא הדחה. זה לא קורה. פוט פיפקוביץ' מכפיל. שני הקצרים שורדים. 8, 9. שני? דיאז אנה. משלם. וואו, סטרייט נגד זוגות והוא מודח. 86 דולר באונטי לענייב שגם נהיה צ'יפ לידר של הטורניר. בפער. GG, ואנחנו 14 אחרונים, וזה אומר שיש גם מני ג'אמפ עכשיו. בליינדים גם עולים. זה נראה כאילו 16 ביג כרגע. האם קינג 7 עשו את זה עולים פה? על רייז של PNV.
לי שכן. מרגיש כמו אולין. חוסם שביעות, חוסם מסקינג. בהצלחה. No snap, זה טוב. No snap, זה טוב. Let's go, קדימה. אז 10 נגד קינג קווין. קווין בפלופ לענייב, וואו, איך הוא רץ. וואו, עוד קווין, 13 אחרונים, וגם אצלנו יש אס 10 נגד ג'קים. PNV בקופה גדולה. אם הוא מצליח להימנע מאס, אנחנו, או 6 או ג'ק, אנחנו 12 אחרונים. מצליח. $106 מובטח. קדימה. עוד. אבל יש עולין ושולם לא של הנייב. קרלו בייר נגד פוד פיבקוביץ'. בלי 6 או ראנר ראנרים. יש לנו הדחה ואנחנו 11 אחרונים. איזה בוננזה מה שקורה פה. אכן בוננזה. ג'י ג'י לפוד פיבקוביץ'. נראה לי שאני הולך על זה. תקפל בלרוס. Let's go! Come on, come on. Come on, come on. אני מקום שלישי. שים לב למצב הערימות בשולחן השני. 5.5, 6, 7.6, וואו, יש אולם. אס קינג נגד אס 9. קדימה, נייב, do your thing. פוגע בקינג. בלי 9 או לב? לא לב, האם זה 9? לא. יש הדחה, אנחנו hand for hand. וואו, ו-PNV עושה רייז. Hand for hand, final table, חברים. Jesus. ריאס 7. יש. ספוט מעולה לשו. אין שולה מהיר מיור. אוי ואבוי. בוא נפגע, באמת בוא נפגע. בוא נפגע באס, באמת עכשיו בוא נפגע באס. בוא נפגע באס, בוא נפגע באס, קדימה, קדימה, קדימה. אס או עשר, אס או עשר, אס, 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 אס. כן! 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 פיינל! וואו! $88 באונטי ופיינל. קדימה. קדימה, אלקי. כן, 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 פיינל, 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 פיינל. פוי, פוי. קדימה. 4 דקות הפסקה לפני הפיינל. אני שלישי בצ'יפים, עם 63 ביג זה יהיה. הנה, זאת, אלה הערימות לפיינל הזה. מובטח לנו $286. לקחנו כבר בבאונטי $211. איי. וואו, איזה אספריבר עכשיו זה היה. וואו. קדימה. קופה ראשונה בפיינל. חן משלם. אסים. אסים, מה שקרה?
וואו, הוא לא שילם מהר עם קינג 7. יואו, והוא פגע בקינג 7, אני לא מאמין. אני לא מאמין. אני פגעתי בסטרייט. מה זה השריפה הזאת? האם זה טופר? זה לא. My God, good game. אנחנו 8. Just like that, $386 מפתח. קדימה. יש לנו רייז ושולם ופורבט. האם אנחנו 8 אחרונים? קינג קווין נגד אס קינג? האם PNV ממשיך לרוץ כמו אגדה? האם ראנר ראנר לב ואנחנו 7 אחרונים? או שמה סולני המכפיל? כן, סולני המכפיל. רוצה לשלם? משלם לו. אס מלכה נגד פול ג'קים, איך זה רק שולם? What the hell is going on? אבל PNV מוביל עכשיו וזה עדיף לדעתי. עשר בסוט נגד אס קינג. שמונים וארבע אחוז שאנחנו 7 אחרונים. Come on. עוד הדחה. 7 אחרונים. $519 מובטח. לא כזה מעניין. נראה לי שזה ספוט סבבה לפריבט על הנייב, והוא... פותח יותר מדי. ואז צ'ק ספוט סבבה נראה לי לפריבט פולט. פריבט ראשון שלנו בפיינל. וויק קול. וויק קול. שריפה, איזה ליד ענק. What the fuck? טוב, אין מה לעשות. אין לי מה לעשות בעין, כאילו. אני בכלא. Nice hand, הנייב. אוקיי, קולדים זה טוב. מה עם סולניה? אני לא מצפה לראות הרבה לידים פה. אבל אני לא רוצה להאמר את זה גם. לא רנה אותו בכלל. יכול לבלף לי את החיים פה. והוא יצליח. מרגיש טבעי, כי הוא פותח כל כך רחב. Let's go. Let's go. חשוב. ספוט מקום 3 נגד 4, אם הוא משלם פה. בחשובה זה יהיה. בילפתי מההייפר 5 בתוך הכסף. מה אנחנו חוסמים? 9-6. האם יוצא ספייד או קווין כדי להציל את קרלו? לא יוצא ספייד, האם זה מלכה? כן, זאת מלכה, וואו. עכשיו למה הוא קצר ויש לו באונטי כבר מעניין, $129. שזה פי 64 מבאונטי התחלתי, כשהערימה שלו היא... לא יודע. עשה 10, יאללה, אנחנו נשלם את זה.
בעיה ב-PNV זה שצופים בו עכשיו עוד שני שחקנים, ואני לא יודע אם הם לוחשים באוזנו. וואו, זה בית ממש גדול. חצי קופה. לא נמשיך. ולא ניכנס לטילט גם, יופי. קדימה. שלם, וואו. 5-7 מגיע. האם הנייב הולך על זה? אננייב. בוא נראה מי זה. זה הריל נייב שלו. וואו, צבע על צבע, אני לא מאמין. אננייב מדיח שחקן, Oh my God. 6 אחרונים, $700 מובטח. וואו. בהצלחה, יאללה חברים. תחזיקו חזק לאסו קינג. פשוט ספוט של ICM חולני, אם הוא משלם לי, כן? הווי, הווי. קדימה. טילט. היינו צריכים לימפ. אבל סתם, לא בטוח. טוב, הוא מקבל. כלומר, אתה לא כל כך יכול לעשות טנקינג פה. 8-6, סוט. איזה שריפה. אם הייתי עושה רייז, הוא לא היה מכפיל. נראה לי שיש פה איזשהו מצב שזה לא עולים, אבל נצלם כדי ללמוד. קדימה. כן, נראה לי זה פולד. עולים זה התאבדות, אם הוא מתעורר. אז פולד. וזה לא שאני רוצה לשלם לעולים שלו או לעולים שלו. אני לא בטוח לגבי זה. קדימה! Let's go! המנגנון הזה של הגוף, שמזריק לך אדרנלין, סתם ככה. יו, all in call! אסקינג נגד אס-9, פיש ראנר, בסיכון. בסיכון ממש, 87% לאנייב. 93%. האם אנחנו פיינל 5? כן, גוד גיים. היה לי 2. $940 מובטח. Let's go. Let's go. קפיצה עכשיו מ-940 ל-$1,267. שביעיות נגד ג'ק 8 פליפ. עושים ג'ק 1 לצערנו. קווין ג'ק 8 או 7. שהם לא יהלום. וואו! זה מגיע. אני לא מאמין. Good game, סולניה. 4 אחרונים, $1,267 מובטח. קדיד. טוב, אני משלם לו. נראה לי שרייז המהלך סביר. פשוט נשלם לו. וואו. ספוט שיכול לך לעשות פה חילופי מיקום. ששבע הגיע. אל תדחוף רק. רק אל תדחוף, זה יהיה ספוט פשוט נוראי אם אתה דוחף. וואו, עשה צ'ק. עכשיו אני חושב שאני רוצה לדחוף.
Let's go fold. פו, היה נסגר הצבע. פיו. לא יודע מה הייתי עושה שם בריבר הנורא הזה. אז קווין נגד ג'ק 7. ג'ק 8 או 7, ואנחנו פיינל 3. אבל גם באונטי עצום. וואו, הכפלה לאלמאו. זה לא טוב לי בכלל. לחץ ה-ICM נמשך. לא, נראה לי שזה פשוט חזק ממש, ההפלטה הזאת. וואו. זהו סט 5. מפחד מהנייב פה. פשוט יכול להיות לו עשיריות כזה בספוט הזה. זה לא יפתיע אותי, זה לא יהיה כזה... וואו, איך התעוררת עם זה? פשוט לא רוצה לתרבט אותו בכלל, אז טוב, בוא נראה. נראה אם דרכנו. וואו, אז מלכה. 96%. קמון. קמון, ספוט ענק. לטס גו! קדימה! איזה ספוט! לטס גו! ידעתי שיהיה לו טווח פלט חזק מאוד. כן, אלמר, מה אתה אומר? שולם, oh my god, קינג 9, נגד אס 4. האם אנחנו מגיעים לפיינל 3? קינג 9 בפלופ, אבל פלאשדרו לאלמר. אני יודע שזה למר, כאילו זה לפי מה יעזוב, אני יודע. אני לא יודע למה יוצא לי אלמר. זה הלחץ. זה לא לב, GG. Let's go. $1,700 מובטח. Holy hell. בסדר, כך. ספוט מוזר, אמר קטן פעמיים, אבל... לא כל כך עובר value יותר. ספוט די טוב, אין לו הרבה אס. אני מעדיף להתחיל בצ'ק הול. שנלך לרחוב אחד בריבר. זה שאין סנאפפולד זה טוב? לא. שלום מברצלונה ומזל טוב למה. תודה, תודה ובהצלחה בברצלונה, ראיתי איזה שני מינקשים שם. טריבט חשוב לא לחטוף אורבט שווא וחטפנו אותו. טוב, נשלם, אולי שוב נפגע בארבע, לא? אפשר גם לדחוף לרייז הגדול הזה, לא יודע. דאבל וקטור, אוקיי. מנסים להפעיל לחץ על שלוש. ועל 9. בעיקר על 3.
זה פה די קשה. איך עושה עם 4? 9 יהיה בספוט ממש קשה לשלם לי. נראה לי שאנחנו הולכים על זה. לא צריך להגזים בסייז לדעתי. אין לו הרבה אס. שממשיך ככה. Let's go! מה הסייז שהייתי עושה? 10? קדימה. מבאס עם הסיבת הזה. יו, הוא גם הגיע קינג. לא הייתי בטוח לגבי הסיבת. אז שבוע קדימה. מרגיש כמו הנאץ, שפיין לשלושה האחרונים. אבל אם פינבי ימצא פה עולין, זה סיבת, זה לא יהיה כיף. הוא חושב על זה, הוא מוצא אותו. טילט. לא מרגיש שיש פה איזשהו עולם שבו אני יכול לעשות פור בית שווה מס שבוע. אבל אולי כן, לא יודע, קרוב ממש. הוא פשוט אמור לעשות את זה עם הרבה אס. יש לי רק 23 פרץ דיג. ספוט קרוב ממש לדעתי. בהצלחה. No calls, קדימה. חוזרים ל-20 ביג. צ'צ'ינג. זה ספוט קשה, כי ראינו קודם שהוא לא הלך על בלוף טריפל ברל, שהיה לו אופציה נגדו. ספוט מעניין מאוד. אני כמובן בעד שהוא ידחוף ושאני אביא קפל. זה יגדיל את הסיכוי שלי להגיע לאדזאפ. אבל אם במקרה יש צ'ק והוא... אני אביא מנצח, אז כמעט אין עליי ללחץ. עם איזה כלי אחרי זה אתה בודק מה היה נכון לעשות בספוט מסוים, גם עם GTO Wizard וגם עם HRC, Hold'em Resources Calculator. אכן דוחף. ענניאב, יהיה בטנק פה של לפחות 15 שניות. זה היה... אני משער שיש לו קינג ביד. לא חושב שיש לו אסקינג, הוא כבר היה משלם, הוא היה מחזיר פלופ אולי אפילו, לא יודע. אין לו זוגות. הם כבר משלמים. אני משער שקינג ג'ק חייב שלם, וקינג 10 חייב שלם. קינג 10 אולי יכול לקפל, לא יודע. אולי קינג ג'ק גם יכול לקפל. ספוט חולני. דניאל, ספציפית לפיינלים, אני אשתמש כמעט אך ורק ב-HRC. וואו, מראה 10. לא יודע כל כך מה זה אומר. וואו, let's go. Good luck. אל תדחוף. נראה לי אני רק משלם, לא דוחף. אבל אולי לדחוף זה לא רע. תשלם לו. תשלם לו. טילט. יו, אז שבע זה היה טילט, הוא גנב לי דחיפה. או טופר שיד, או דוחף אחרי. Let's go.
תריבו כבר. שלם לו. תשלם לו. יואו, הוא שילם לו, אני לא מאמין. אס שבע. ג'קים, אס, כן, אס וואן טיים ל-600 דולר. אס. 10 גם טוב. אס. אס. אני הייתי שובר את הג'קים האלה, אלא הייתה עם אמא שלהם. אס. לא. זה הכפלה חולנית. מחשב טקו בצ'יפ. אין לנו מה לשלם את זה, לצערנו. לא יודע, חשבת שבילפת? אני לא מבין. מראה פשוט ידיים פשוט מוזרות להראות. או, בהצלחה. קאמבק, קאמבק. קאמבק. הולד, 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 הולד. קאמון! יאללה, עוד אחד כזה? עוד אחד כזה. עוד אחד כזה. זה פשוט רמאות של שנינו יש ידיים כל כך חזקות. Good luck. אז 8, וואו, איך יש חיית אמיתית בין ליאל. קינג. קינג, ספייד, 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 ספייד. טוב, נו. We had a good run. GG, חברים. $1,917. מקום שלישי, מתוך 6,419. לא יודע מה הייתי יכול לעשות הרבה אחרת. היד היחידה שבי עשה זה היד הזאת. היה לי 13 ולא היה 18 והוא גנב לי את הדחיפה כאילו. אבל זה לא שאני יכול לשלם אחרי שהוא דוחף. עוד יד שהייתה מבאסת נראה לי זה ה... קינג 2 אוף הזה בסמול ביינד שנתתי לו ווק. נכון? סך הכל מרוצה. תודה לכל מי שנשאר עד 2.